טוב, אני כאן עם נתנאל, זה בעצם החנות, היא כבר עשה $3,700. כמה אתה נכון פילה? חודשיים וחצי בערך. וואלה. נצא רגע לסטאט, בוא נראה נגיד מה קרה בחודש האחרון. כן, 2,900 שקל, זה כאילו, רוב הקצב זה בחודש האחרון. כן, חד משמעית. אז בחודש וחצי הראשונים היא עשתה משהו כמו $700? משהו כמו $700-800, ובחודש האחרון היא עשה 3,000. וואה, ומה אחוז רווח פה? אחוז רווח פה באזור ה-40-50. כאילו, כמעט 50% רווח. מרשים. וכמה מכונות יש לך עכשיו? יש לך את זאתי ועכשיו פתחנו אותך עוד נכון? כרגע זה החנות הראשונה, החנות השנייה היא עכשיו בדרך לפתוח אותה, נראה, אולי אפילו מחר. יש, טירוף, אחי, טירוף. והיום, כמה זמן בערך ביום אתה שם על החנות, אחרי שהיא כבר רצת פועלת? כרגע אני שם חצי שעה, וברגע שנפתח עוד חנות, אולי נשים שעה וחצי, שעתיים גם ביום, כאילו. תשמע, המטרה הכי, אם הבנתי אותך נכון בפגישה הזאת, המטרה זה גם לפתוח בחנות מקביל אם יש לך את הזמן הזה ביום יום. אתה כאילו, איפה היית עובד לפני זה? כאילו, מה הסיפור שלך בכלל? בהתחלה הייתי עובד במלצרויות בכל מקום, כאילו כל פעם מקום אחר, וכאילו הייתי קורע את עצמי בשביל סכומים שאני עושה פה ולשבת מול המחשב, שזה דופק את המוח. אשכרה. מתי הגיע השלב שהתפטרת מהעבודה? מהמחירה הראשונה, אמרתי אני שם כולי בתוך הדבר הזה, האמנתי בזה ב100%, מהמחירה הראשונה. אשכרה. תגיד, איך לך ככה ביטחון מהמחירה הראשונה כבר, לא יודע, להפסיק קצת מהעבודה? אמרתי, אם אני אעבוד על זה חצי, יעבוד כל היום, לא יהיה לי כוח להיות על החנות, זה לא יעבוד, אמרתי, אני שם 100%, יעבוד, לא יעבוד, לא יש לי להפסיק, אני גר עם ההורים, כאילו, זה מה שיש לי שכירות, או משהו שאני יכול, כאילו, אני ב-18.5. אשכרה, אבל אתה צודק, שמע, זה שאתה באת לכאן במוד של אולין, זה גם מה שגם לזה לקרות, וזה גם מה שאנחנו בעצם באים לעשות עכשיו. אתה אמרת שמבחינתך עושים איזה 8 שעות ביום, זה בעצם גם אמרתי לך שיפתח חנות במקביל, אין למה להמשיך עם חנות אחת. אם יש לך ככה זמן, כאילו בוא נפתח 4-5 חנויות, כאילו באמת למה לא, זה בעצם הכיוון מכאן. ותגיד, אחרי שהתפטרת מהעבודה, אחרי שאתה נכנסת רק לזה, איך זה מרגיש? חיים אחרים, כאילו, זה סכומים שלא הייתי מגיע להם אם הייתי עושה כאילו 200 שעות בחודש, ועכשיו אני כאילו יושב מול המחשב, עובד מתי שבא לי, עובד אפילו בחופשות, כאילו זה מטריף את המוח. זה כיף. וואלה, כאילו, מה הכי מטריף את המוח? העניין של כמה כסף נמחיץ או חופש, כי כרגע זה עוד לא בסכומים מטורפים. שמע, אם אנחנו הגענו לזה בחודשיים, עוד שנה גם כנראה שבאמת הפוטנציאלי אחר, אבל היום זה לא כסף שמטורף, כרגע זה יותר החופש, כאילו, מה הכי תופס אותך? זה יותר כאילו שאני מחשיב את זה לעומת כאילו, הייתי עובד 200 שעות בחודש, והייתי עושה סכום בערך כזה, של 6-7 אלף שקל, ופה עשיתי 3,000 שקל בחודש, כאילו $3,000, שזה סכום כאילו ש10,000 שקל בחודש, כל החודש הייתי בבית כביכול, עובד מקסימום שעתיים ביום מול המחשב, זה דופק לך את המוח, במחירה הראשונה רצתי בכל הבית, כאילו, אמרתי כאילו, פאקינג $100 בכמה, בלחיצה של מישהו. וואלה, כן, אני זוכר במחירה הראשונה שלי, אחי, הלב שלי דפק, כאילו, לא יודע מה קרה. הייתי באמת בהלם, כאילו, זה הכי כיף בעולם. לא יודע, עד היום, כאילו, שאני מתכוון לחיות בחנויות, זה כזה, מרגיש את הכיף הזה בלב, הרבה יותר מאשר, כאילו, לא יודע, אני עושה בקורסים קצת יותר כסף, ומהכשרות קצת יותר כסף, גם עכשיו אני פותח עוד עסק גם בפיליפינים, אבל המחירות באצי זה פשוט מרגיש כיף, כי אתה כאילו, פאקינג לא עושה כלום, כאילו, יש לי עובדים מהחנויות, אז פאקינג לא עושה כלום, זה פשוט מרגיש כיף, שאתה פותח עכשיו עסק. כי אתה, כביכול, אחרי שאתה כבר עושה את זה, וכבר נגיד, כאילו, עכשיו יש לי כמה מכוניות ויש לי עובדים, אתה כביכול לא עושה כלום יותר, וזהו, כאילו, אתה יכול גם להפסיק, ויש לך את ה-20-30 בחודש מוכתב. כן, וואלה, אחי, זה פסיכי לגמרי. הולך להיות טוב, בעזרת השם עוד שאנחנו עם 6 שבועות, הולך להיות חזק.